רק לפני כמה חודשים נלחמנו בלהבות גדולות בחירוף נפש כדי להציל את גמליה. אחת משמורות הטבע בעלת ערך היסטורי לה. שריפה זו שאיימה לחלות את היערות והשמורות הייתה רק אחת מהשריפות הגדולות והמורכבות איתם התמודדנו בקיץ האחרון. צוותי הכיבוי עמלו קשות במלחמה מול האש והשם, ביחד איתנו כתף אל כתף, בשיתוף פעולה מלא, מדהים שאין כמותו, פעלו גורמי החירום בגולן. הודות לכך הצלחנו למנוע אבדות בנפש ורכוש. אנחנו תושבי הגולן רגילים לראות את הגולן משנה צבעיו, הופך מירוק לצהוב, ולצערנו גם לשחור, בימי הקיץ הלוהטים. מחזוריות זו מזכירה לנו מדי שנה את כוחו העצום של הטבע, לא רק בערך השריפות, האש והעשן, אלא גם ביכולת השיקום שלו.